שלום שמוליק. שלום אורי. טוב, אנחנו דיברנו פעם שעברה על כל העניין של אתה כקצין תותחנים במלחמת ההתשה, אפשר להגיד בקו הקדמי כקצין תצפית בין היתר, אבל לא רק, וגם דיברנו על כל תוכנית בנדיגו, איך חיל התותחנים יחד עם חיל האוויר ינטרלו את מערכי הטילים נגד מטוסים של המצרים. בסופו של דבר זה לא התבצע. אולי בוא, ואנחנו היום החלטנו שנדבר על מלחמת יום הכיפורים, אז אולי אתה יכול להגיד מה שאתה יודע, מה ששמעת אחרי זה במסגרת שירותך או בחיל התותחנים, למה לא ביצעו את בנדיגו? אוקיי, אז קודם כל אני השתחררתי מהשירות הסדיר ב-20 באוגוסט 1971. לא עבר זמן רב ונקראתי לשירות מילואים, כאשר המטרה הייתה להקים גדוד תותחנים חדש של 175 מילימטר רומח. זה כלי שנרכש מארצות הברית, מאמריקאים. הכלי הזה, טווח שלו הוא 32.5 קילומטר, והוקם גדוד של שלוש סוללות, כאשר אני קצין עמדת תותחים באחת הסוללות, ובין היתר, תוך כדי האימונים שעשינו באימוני ההקמה, שרובם היו באזור ציר בלוקדה ליד ביר גף גפה רפידים, בערך 3-4 פעמים בשנה נקראנו, ובין היתר, כן, גם לבנדיגו. בנדיגו זה היה שם מבצע שהמטרה הייתה לחסל SA-2, SA-3, טילים נגד מטוסים, שהמצרים קידמו לכיוון התעלה מיד אחרי הפסקת האש באוגוסט 1970, והמטרה הייתה לחסל אותם כדי לאפשר לחיל האוויר פעולה באזור, חופשית באזור התעלה. במהלך האימונים האלה, אז אני אומר, יש שני דברים. אחד, אימון הקמה של גדוד חדש, אתה לא מכיר את החיילים, אתה לא התחברתי שם לקצינים חדשים. אגב, המפקד יוסי קימל, מג"ד למשל, והצוות שלו שהוא הביא איתו, אנשים מבוגרים מאיתנו ב-20-30 שנה. הם פשוט היו במרגמות 120, העבירו אותם פתאום ליחידת 175, מודרנית, מתקדמת, שינוי גם עבורם, אבל גם עבור הלוחמים הצעירים שבאו ברובם מהשירות הסדיר. ועשינו אימוני הקמה במבצע שנקרא בנדיגו. היינו אמורים לא לחסל דווקא את הטילים כאשר המשגרים שלהם הם שישה בעמדה, אבל באמצע יש יחידת שליטה, מין זחלם, נגמש או מין מסעית שממנה שלטו על הסוללה. המטרה הייתה לפגוע בדיוק במסעית הזאת, ולאו דווקא בטילים, כי טילים אפשר להחליף. אבל זה גם דיברנו בשיחה הקודמת, על התוכנית של בנדיגו. אוקיי, ועשינו את אימוני הקמה, וכשאתה שואל אותי את השאלה למה, אני חושב שהיינו אמורים לקבל התראה של 36 שעות, ולכן גם התארגנו בהתאם בימ"חים ובתרגולים שלנו בשטח, עם התראה של 36 שעות. לכן נראה לי שבנדיגו ביום הראשון למלחמה כשהגענו, ואני מיד אספר על היום הראשון, לא בא לידי ביטוי כי לא הייתה התראה מספקת. והמשימות גם שהוטלו על התותחים ארוכי הטווח, היו משימות רבגוניות, לאו דווקא לטובת חיל האוויר, אלא אולי לטובת חילוץ חיילים מהמרוזים, קשרים, פגיעה בגשרי צליחה וכדומה. ולכן, ללא התראה מוקדמת, אותה תוכנית לא יכלה כנראה להתבצע.
עכשיו אני אומר את זה מראייה שלי, כמפקד צוללה, לא מראייה של פיקוד בכיר. וזה מה שאני יודע. תגיד לי, כמה אנשים בסך הכל היו מעורבים בתוכנית פנדיגו? אני יכול לתאר לעצמי שמשהו בסדר גודל של 1,000-1,200 חיילים בסופו של דבר, כי מדובר לפחות על 3 גדודים של 175, בצירוף של עוד גדודים, גדודי ארטילריה כאלה ואחרים, ארוכי טווח, זה למיטב ידיעתי. אם לא גייסו מילואים בין היתר, כי לא רצו, אני יודע, להפר את ה... או לפעול נגד הנרי קיסינג'ר שאמר לנו שאתם לא תתחילו, וחשבו שאם אנחנו מגייסים מילואים, זה כאילו שאנחנו יוזמים איזשהו אירוע. אבל גיוס מילואים של צה"ל זה גיוס של עשרות או מאות אלפים אנשים, עוד 1,000 או פחות 1,000, אם הנושא הזה הוא כל כך קריטי, לא צריך היה לשנות. זאת אומרת, אי גיוס האלף האלה 3 ימים קודם או 2.5 קודם, לא צריך היה לשנות. יכול להיות שאלה שקיבלו את ההחלטות הגבוהות, כמו הרמטכ"ל או כמו שר הביטחון, בכלל לא היו מודעים לבנדיגו. זה אני לא יודע, אבל אני מתאר לעצמי שהקונספציה תפסה את כל מקבלי ההחלטות. הקונספציה שהמצרים לא הולכים לקראת מלחמה, אלא לקראת תרגיל שביצעו בשטח, זו הייתה קונספציה שזלגה מהמודיעין לפיקוד העליון. אני מתאר לעצמי שזו הייתה הסיבה שלא גייסו אותנו למשימה המסוימת והמיוחדת הזאת שנקראה בנדיגו. אני אגיד לך, כל העניין הזה של הקונספציה, זה קונספציה. זה לא משהו אמפירי. זאת אומרת, זה איזשהו מושג שהמציאו בני אדם, לפי דעתי, אני עכשיו מביע את דעתי האישית גם כן, כדי לא לבדוק דברים אחרים. זאת אומרת, אתה מכסה את הכל, הייתה קונספציה והיא זאת שמסבירה את כל הטעויות והכל. אבל, הרי אחרי שברית המועצות השתלטה על צ'כיה 1968, בעקבות תרגילים, אימונים כאילו שברית המועצות עשתה, נקבע כלל שאם האויב עושה תרגילים, אתה צריך להתכונן למלחמה. כי זאת כאילו, זאת התפיסה הרוסית הסובייטית בכלל. והנה פה היה תרגיל. עכשיו, אני לא צריך לומר... אגב, זה קורה גם עכשיו שרוסיה עושה תרגיל מול אוקראינה. בדיוק, בדיוק. אבל יש עניין נוסף. העניין הנוסף, שבכל זאת קיבלנו מידע, היה אמנם קונספציה, בסדר, אני לא חושב שהייתה קונספציה, אני בקבוצה הזאת שחושב שהייתה קונספירציה, אבל נניח שהייתה קונספציה, אבל בכל זאת יש גם קונספציה אחרת, היא הקונספציה שאם יהיה תרגיל, אז אנחנו בכל זאת נחשוב שהם את התרגיל הם יפתחו למלחמה. כאמור בעקבות מה שהיה בצ'כיה ב-68. והמעניין שראש הוועדה או הקבוצה הזאת שחקרה את כל העניין של צ'כיה, ברית המועצות, היה אלי זעירא בעצמו. זאת אומרת, אבל זה לא משנה, זה לא מחייב את אלי זעירא, אז הוא לא... העניין הזה כאילו אתה מצפה שהרמטכ"ל וראש הממשלה ידעו מזה. ואז אתה בא ואומר, אם הם עושים תרגיל, הגיוני, תרגיל יכול להיות פתח למלחמה, או יביא למלחמה, אפילו הם לא מתכוונים, כי זאת התפיסה הרוסית, אז לא נגייס 100,000 איש, אבל לגייס, אבל 100,000 איש הכלליים, זה להם באופן כללי, זה לא הנושא הזה של הטילים נגד מטוסים שישתקו את חיל האוויר, ואת זה היה צריך להוציא מהכלל. טוב, זה אני אומר, לא כדי לשכנע אותך, אלא כדי להעביר את העניין למאזינים גם, שידעו ש... העסק הוא מורכב, ואי אפשר את הכל לתרץ בקונספציה. זו האמירה שלך כהיסטוריון וחוקר מלחמות, זו לא למיטב ידיעתי מה שאני בשטח, אני מספר מה שמהשטח. ברור, ברור. אני אמשיך מה שהיה בשטח. אוקיי. ובכן, בשישי באוקטובר בצהריים, כאשר כבר נשמעו אזעקות, קיבלתי את האות קריאה,
לבוא ולהתכנס בצריפין, שם היה ימ"ח שלנו. הימ"ח שלנו הגעתי כבר אחרי כשעתיים, שלוש שעות, ובקשתי את ראשוני החיילים, התארגנו, פגשתי את הקצינים. אני רוצה להגיד הערה קטנה לקשור את הדברים שאתה אומר עכשיו עם הדברים שאמרתי קודם. הרי צבי זמיר, ראש המוסד, את זה שהולכת להיות מלחמה, הביא רק ביום שישי בלילה. אם גייסו אתכם ביום שישי לפני הצהריים, סימן שהקונספציה לא הייתה... לא, גייסו אותנו בשישי לחודש, זה היה יום שבת. בשבת. יום הכיפורים. הבנתי, חשבתי ש... לא גייסו לפני. כן, לא ביום שישי, אלא בשישי לחודש. בשישי לחודש, כן. כן, אוקיי. והתחלנו להתארגן. אני רוצה לציין שהימ"ח היה מאורגן בצורה מצוינת מבחינתנו, כי התארגנו, כמו שאמרתי, לפחות 4-5 פעמים בשנה, אפילו לקיחת ציוד, אמצעים, עד לשים אותם על הרכבים ועל הכלים, ואפילו ללא יציאה לשטח, אלא תארגנו את הימ"ח מרמת הקיטבק ועד רמת הציוד האופטי וכל הדברים, ציוד המשרדי, כל מה שקצין תותחנים צריך ומה שהצוותים של התותחים צריכים. ושם פגשתי את החיילים, אני סוללה א', מפקד הסוללה רון זלמנוב, זיכרונו לברכה, תכף אני אספר עליו. אנחנו נפגשים ואז רון אומר לי, שמוליק, אני עובר מסוללה, סליחה, הייתי סוללה ג', הוא אומר, אני עובר מסוללה ג' לסוללה א', מה קרה? אמרו לי שאין שם מפקד, ואני עובר לשם. אולי אתה בא איתי, ולמה הוא אומר את זה? כי שנתיים באימוני ההקמה היינו כמו אחים, ממש. הוא מפקד סוללה, אני הסגן שלו, והתחברנו מאוד, נהיינו חברים טובים. מטבע הדברים הוא אמר, בוא איתי. אבל אני אמרתי, לא, אני מכיר את החבר'ה מסוללה ג', טוב לי בסוללה ג', ואני נשאר שם. הוא הלך לסוללה א', והסיפור של סוללה א' זה שהם ביום הרביעי-חמישי של המלחמה, הם היו ליד טסה, הם בכלל לא היו שייכים אורגנית, הפרידו אותם מתחילת המלחמה, מגדוד 329, העבירו אותם תף פי יחידת אוגדה אחרת, ליד טסה, וירדו עליהם 4 מטוסי הנטר, עיראקים, ופגעו בסוללה, פגעו באחד התותחים והדליקו את אחת מהזכליליות תחמושת שהתפוצצה. בהתפוצצות נהרגו 4 חבר'ה מהסוללה, כולל רון זלמנוב, זיכרונו לברכה, חברי. והנה אתה רואה הגורל שלא הגעתי לסוללה א' ונשארתי בסוללה ג'. כמו שאמרתי, זיוותנו את התותחים. מה הייתה הבעיה בצריפין? עמדנו כבר לצאת. אתה מתאר לעצמך מה קורה שם כשיש רק ציר תנועה אחד בתוך צריפין ושער אחד לצאת מהמקום, סליחה, המחורבן הזה. משום שהיו שם יחידות קשר ורפואה וחימוש, וכולם התנגזו לכביש אחד ראשי בתוך צריפין. אנחנו עם החיילים נסענו באוטובוסים עד אזור המיתלה, אבל התותחים שלנו התעכבו ולא הצליחו להוציא אותם משם. עכשיו תאר לך שעומד אלוף משנה באמצע צריפין ומכוון תנועה, כי כל מיני רכבים קטנים היו תקועים בתוך צריפין. אגב, זה אחד הלקחים, ואני יכול להגיד שאחר כך הפיקו את המסקנות הנכונות ופתחו עוד 2-3 צירים ליציאה מצריפין החוצה, כך שבסופו של דבר התותחים הגיעו למיתלה. זחלם הפיקוד שלי לא הגיע, הוא נשאר תקוע בצריפין. למזלי, עוד בצריפין, הנחתי על אחד התותחים את לוח הארטילריה,
סרגלי ארטילריה וכל מיני לוחות טווחים, דברים כאלה, וציוד משרדי, החל מפרון, מחק, הכל, הנחתי על אחד התותחים. כך שלמעשה דהרנו מהמיתלי לכיוון כביש הרוחב ואחר כך לכיוון ציר חתם, דהרנו עם התותחים, כשאני בעצם יושב על אחד התותחים, הציוד איתי, אבל בלי אפשרות שליטה מהזחלם. אבל כן, היה לנו ממקוף 25-1 ועוד אחד, וממקוף 660 לקשר עם מטוסים. הגענו לציר חתם, עברנו אותו. למעשה, קיבלנו פקודה לפרוס בערך 7 קילומטר מהתעלה. אנחנו מדברים על היום הראשון של המלחמה. אנחנו מדברים על השביעי באוקטובר השביעי, עכשיו. למחרת, שזה יום ראשון לקראת... היום השני של המלחמה. נכון, לקראת הצהריים, שביעי באוקטובר. אנחנו פורסים, כמו שאמרתי, על ציר המיתלה, 7 קילומטר מהמעוזים, הכפר, המזח והמעוזים האחרים שהיו לאורך התעלה. כשאנחנו פורסים ואין לי זחלם, אז אני את הנתונים, שמת לוח ארטילריה על דיונה. זה נורא מצחיק, כי אתה יודע שכל גרגר שאף שם מסית את העיפרון שלי באיזה מילימטר, אבל כל מילימטר בחישובים שלי זה כמו 50 מטר. כך שאני עובד בתנאים לא תנאים, עם מקוף 25, ונותן עם קבלים של טלפון הוראות לצוותים מה לעשות, וקיבלנו הוראות. עכשיו התחלנו לראות בקצב מטורף לכל מי שביקש אש. אנחנו קשורים, אני לא מחליט בעצמי על איזה מטרות אני יורה, יש לנו מנה, מרכז ניהול אש, ששולט על שתי סוללות, סוללה ג' זה אני, וסוללה ב', שזה חבר שלי אילן, הוא המפקד שלה. ואנחנו, אבל אנחנו רחוקים אחד מהשני, גם לא טווח ראייה. אנחנו יורים. אני פותח את המנקוף 25 השני שהיה על הרשת האוגדתית. למה? כי רציתי להבין מה קורה מסביב. ואז אני שומע את מפקדי המעוזים, והם מבקשים אש עליהם. הם רואים בתצפיות שלהם את הקשרים שהמצרים מקימים על התעלה. בבקשה. כמו שאמרתי, הם פותחת ממקוף 25 השני שהיה לי כדי להזין לרשת האוגדתית, שבה אני שומע את הקריאות הנואשות של מפקדי המעוזים לבוא ולראות אפילו עליהם מה שנקרא אש, משימת אש סכנה. משימת אש סכנה אומרת לתותחנים, תראו עלינו, על המעוז, כדי להציל אותנו מהמצרים שכבר עולים עליהם בקרב פנים אל פנים או בתוך הבונקרים שלהם. וגם הקשרים שהיו על התעלה, כך שקיבלנו הוראות כל הזמן לראות, אני חושב שעשרות מטרות, ירינו. היה גשר אחד שאתם, מצרי שאתם פגעתם בו? אז יכול להיות שכבר אמרתי את זה ואולי אני אחזור. התותחנים הם מאחורנית, הם לא העיניים שצופות וגם לא תמיד מדווחים לנו על מה פגענו ומה ירינו. בדיעבד, אחרי זה עשו בכל זאת סיכומים והכל. אני לא זכור לי שנאמר לנו שפגענו או הרסנו איזה גשר. אני יודע שירינו על קשרים, אני יודע שירינו לטובת המעוזים. אגב, וזה מעניין, מי שראיינת אותו, אלי וישניצקי יניב, שהוא הסתבר אחר כך הגיש שלי לעתיד, הוא היה מפקד הכפר, מבקש אש ארטילריה עליו, ואני לא ידעתי שהוא שם, כמובן שלא ידעתי, אבל זה רק ככה אנקדוטה כזאת, אבל ירינו בקצב קצבי אש מטורפים. שתבין, החבר'ה היו חבר'ה... גם אתם הייתם על מה שנקרא נברונים. לא נברונים. אתם לא נברונים. אנחנו היינו תותחי 175 מילימטר רומח.
כך קוראים לנו. נברונים זה, כמו שאמרתי במלחמת ההתשה, היו שני נברונים, אחד בבודפסט ואחד ליד עין מוסה. אתה מכיר, היה גדוד אחד של ארטילריה גם בדרום, אני לא זוכר מה שמו, אבל סיפר לי מישהו שיש לו איזה מפעל השחמה של כלי נשק, אני לא זוכר את השם שלו, שכשהתחילה המלחמה, אחד הקנים התפוצץ, נהרגו שניים, שלושה אנשים מאיתנו, ומאז כמעט הגדוד הזה למעשה היה גדוד דמה שלא פעל מפחד שעוד קנים התפוצצו. אתה מכיר את הפרשה הזאת? או שמעת עליה? אני מכיר רק פרשה אחת עצובה, וזה יותר באזור של ציר טסה, כאשר גדוד של מרגמות עשה טעינה כפולה. טעינה כפולה זה אומר, הכנסת פגז והכנסת עוד פגז, ואז הקנה התפוצץ, ונהרגו עד כמה שאני ידוע לי חמישה, שישה חיילים מצוות של מרגמות 160 מילימטר. או 120 מילימטר, אני לא בטוח בזה, אבל זה מה שאני שמעתי, אני לא הייתי עד ראייה לדברים האלה. אני ממשיך. תמשיך. אני ממשיך. אנחנו יורים, ויורים יום ויורים לילה על עשרות מטרות שניתנו לנו על ידי מרכז ניהול האש. לא תמיד מדווחים על מה פגענו, מה לא פגענו, ו... ביום בשמיני לחודש, יום למחרת, וזה היה שעת צהריים, נדמה לי שעה 3-4, דוהר לקראתנו טנק פטון, יורד ממנו קצין מאובק, שחום, עייף במבט שלו, מבט נוראי, ואומר לי, אתה מפקד פה? אני אומר, כן. הוא אומר לי, תגיד, מה אתם עושים פה? תעופו מפה. אני אומר לו, למה? הוא אומר, תקשיב, המצרים 400 מטר מכם, הם מתקרבים אלינו, אנחנו בורחים. אני תופס את עצמי פתאום איפה אנחנו נמצאים, והוא עם הטנק שלו, מזרחה, דוהר. אני מבין את המצב, אני מדווח למרכז ניהול אש שהמצרים כנראה מתקרבים אלינו, לא קיבלתי שום הוראה, נתתי הוראה. לשני תותחים, לשים פגז בקנה, פגז בתוך הקנה, ושני תותחים עם חומר נפץ עודף. להסביר לך, בתותחים יש פגז, ומאחוריו יש סכים של חומר נפץ עודף. מה עושה חומר נפץ עודף? כשאתה יורה רק אותו, יוצאת להווה, כמו להוויור של 250 מטר קדימה, ומאיפה למדתי את העניין הזה? ראיתי סרט על מלחמת וייטנאם, עוד לפני מלחמת יום כיפור. כאשר האמריקאים נלחמו נגד הווייטקונג ביערות, הם השתמשו בדיוק בטריק הזה, של לשים חומר נפץ עודף, ולראות נגד הווייטקונג שהסתערו עליהם. ואמרתי, אם יבואו טנקים, יש לי שני פגזים בקנה. כלומר, פגז בכל תותח, שני תותחים עם פגזים. אם יבוא חיר, אני יורה עליהם את ההכנה, וזה כמו להוויור. וכך היינו במתח שהנה הלך עלינו, וזו בעצם משימת התאבדות כמעט, כי המצרים מתקרבים, ואפילו יש חיילים שאמרו, אנחנו שומעים רע של טנקים מתקרבים. מה שאני לא בטוח שזה יהיה עד כדי כך קרוב, אבל היינו מוכנים בכל נפשנו, מה שנקרא, לקרב האחרון. רגע, אבל אתם לא יכולים לסגת, לא היה לכם כלי לא רכב. קיבלנו פקודה, אבל רגע. ואז, תוך כדי ההכנות האלה, אכן התקבלה הפקודה, דלג עם התותחים מעבר למיתלה, כלומר, מזרחה מהמיתלה. ואז, תבין, להתארגן, זה לא טנק שהוא מיד עושה אחורה הפנה. בתותחים יש 175, יש מין דחפור כזה קטן שצריך להרים אותו, הידראולית, צריך להוציא את זה. אבל לפני כן היינו צריכים לראות את הפגזים שכבר נמצאים בקנה. ירינו אותם על המטרה האחרונה. מה מדובר? על סוללה או על גדוד שלם? אנחנו סוללה, ארבעה תותחים. בודדים לחלוטין בחולות.
אין לי זחלם פיקוד, אני שוכב על הדיונה ואני נותן את ההוראות בדיוק כמו שאתה רואה אותי כרגע מצייר לך. לא אתה היית מפקד, אתה היית מפקד הסוללה, לא אתה. יפה, אתה מגיע כרגע לנקודה, לנקודה מאוד חשובה בחתם, ואחר כך גם הפקת לקחים. מפקד הסוללה בחתם, מפקד הסוללה בחתם, שאגב, במקום רון, זיכרונו לברכה, מינו את רפי איזק, מפקד סוללה בחתם באותה תקופה, צריך ללכת ולהיות קצין הקישור הארטילרי של הכוח המסתייע. כלומר, טנקים, חיר, רפי, פשוט לקחו אותו לאחת היחידות המסתערות. למעשה אני כקעת, קצין עמדת תותחים, שאני הסגן שלו, ועוד קצין אחד שקוראים לו הרצל ישראלי, ידידי היקר, שהיה קצין הסיור ומדידות, ואחר כך, כעבור מספר ימים, צרפו לנו עוד בחור בשם דני, קצין, סגם, אבל אני והרצל ישראלי היחידים בסוללה, כשאני המפקד, זאת אומרת, לא רק שאני עושה את העבודה הטכנית של להוציא נתונים, אני אחראי על ההספקה, אני אחראי על הלוגיסטיקה, אני אחראי על... וכמה תותחנים יש לך? 80, 80, זה גם לא שגרתי. על הסוללה הזאת 80, על הסוללה שלכם 80 איש. 80 איש. לא תותחנים, בוא נגיד ככה. בצוות יש בין 10 ל-12 איש, במפיק, שהוא מרכז פיקוד, יש עוד 5 חיילים, קשרים וכדומה, אבל מסביבנו צירפו אלינו עוד חיילים שזה חימוש, נהגי זכליליות, כי תבין, מאחורי כל תותח עומדת זכלילית תחמושת, שיש לה נהג, ויש לה נהג משנה, ויחידות חימוש וקשר, אני לא יודע, היינו פתאום 80 איש. עכשיו, אני צריך להתעסק עם הכל תוך כדי, ואחר כך הפיקו לקחים ואמרו, אין יותר מצב שמפקד סוללה עוזב סוללה, הוא נשאר בסוללה, והוא עוסק בכל העניינים של הפיקוד על הסוללה. אבל באותה שנייה שהבנו שקיבלנו את פקודת הנסיגה, אז לא קראו לזה נסיגה, אלא שיפור עמדות לאחור או דילוג למזרח המיתלה, אבל למעשה זו הייתה נסיגה. מהר מאוד... אפשר להגיד אולי גם בריחה, לא נסיגה. נכון. תקשיב, כשהמצרים 400 מטר כפי שהיא... אם 400 ממך זה כבר לא נסיגה, זה כבר פשוט... כשהמצרים 400 מטר ממני, כפי שהעיד מפקד הפטון, אז לקחנו את הדברים, ירינו את שני... מי זה מפקד הפטון? זה אתה יודע מי זה? לא, ממש לא. אני אפילו בקושי זיהיתי שהוא קצין, כי הוא היה... מפויח לחלוטין, עם קביעות, עם אני לא יודע מה, אבל מסכן. אבל הם גם ברחו. הם ברחו, בטח. וכל לא זה עשו. אנחנו מדברים בגזרה הדרומית של הלחימה. ברור, ציר המיתלה, הוא ברח לכיוון מפקדת המיתלה. אנחנו לקחנו את הדברים. מי זה היה? היחידה ש... זה היה גדוד 401 של דן שמרון שפעל שם בשטח, לא? לא ידוע לי, אני כרגע לא, לא, אני נתקל בשם דן שומרון בפעם הראשונה לדעתי, רק כשעברנו את התעלה לכיוון עתקה. הרי בפרוץ המלחמה היו שתי חטיבות קדימה, חטיבה אחת פיקוד אמנון רשף מצפון לתעלה, וחטיבה שנייה אז, דן שומרון מדרום לתעלה. לא, אז זה אמנון רשף, הכוחות שלו היו שם, של אמנון רשף. אם הייתם כן. מדרום לתעלה באזור... לא מדרום לתעלה, אלא ציר המיתלה. ציר, כן, אז האחראי, המפקד הגזרה שלכם היה אמנון רשף? אני חושב שכן, עד כמה שאני זוכר, כי התחלפו הרבה מאוד מפקדים תוך כדי, היינו תפ"י של כל מיני יחידות, זכור לי שהמפקד האוגדה היה מנדלר, ואני חושב שתחת מנדלר היה רשף כמפקד חטיבה של השריון שהייתה... אימנואל סאקל היה באזור הזה שלכם. אני חושב שגם הוא היה באזור, כן. כן.
לא בטוח, עוד פעם, אני אומר, התחלפו הרבה מאוד, היינו תפי אוגדה כזאת, אחר כך אוגדה אחרת, כל הזמן החליפו אותנו תפי אוגדות. בכל אופן, המפקד האחראי פספס אתכם ולא נתן לכם פקודה לסגת. אז עוד היה מנדלר, זה היה שמיני לחודש, עוד היה מנדלר, לא אמרתי שהוא לא נתן פקודה, יכול להיות שהפקודה ירדה בדרגים לאט מדי, אבל כאשר מהרגע שדיווחתי שהמצרים לפנינו, ועד שאמרו לנו לסגת, זה לקח רבע שעה בערך, 10 דקות, רבע שעה, ואז אספנו את הדברים, ירינו את שני הפגזים, וברחנו או שיפרנו עמדות לכיוון מזרח למיתלה. הגענו לשם, ושם להתאסף כל הגדוד, למעשה גם הסוללה השנייה הגיעה, מרכז ניהול האש היה שם, הגיע גם הזחלם פיקוד שלי, סוף סוף, עם הצוות שלו, ולמעשה התחלו להתארגן כגדוד 329 אמיתי, בצורה אמיתית, לא כזאת של פרטאץ'. ומשם, בגלל הטווח הארוך שלנו, היינו מסוגלים לראות גם משם, מאזור מעבר המיתלה, ירינו לכיוון, לכל מיני כיוונים. אני רוצה להגיד לך שכמו שאמרתי, לא תמיד כקצין תותחנים אני יודע על מה אני יורה בדיוק, מה התוצאות של הירי. דבר אחד אני יודע, ב-14 לחודש, וזה דווקא שמעתנו מקשה בשם אברמסון, קצין תותחנים בשם אהוד אברמסון, היה עם הכוחות הקדמיים, הייתה מתקפה של חטיבת שריון מצרית מכיוון דר סוור, צפונה לאורך התעלה, ההתקרבות שלהם נועדה בעצם לחסום את אפשרות חציית התעלה של אריק שרון ואנשיו, עוד טרם החצייה, כי החצייה התחילה ב-17, 18. ב-17, ב-15 בלילה. ב-15, אז הם ב-14 עשו איזה מהלך של חסימה, ביקשו מאיתנו אש, ירינו אש מטורפת, ולפחות קיבלנו פה פידבק, איך אמר אברמסון בקשר, חבר'ה, אתם פוגעים ישירות בצריכים של הטנקים המצריים, ואכן כנראה בלמנו את החטיבה הזאת. אני מדבר עכשיו כגדוד, לא רק כסוללה, כגדוד של שתי סוללות, 329, 175 מילימטר, ואחר כך, בימים שלאחר מכן, דילגנו קדימה לאזור ציר, בין המיתלה לג'ידי. אנחנו בעצם נענו בעמדות בין המיתלה, ציר הג'ידי הוא צפונית למיתלה, כל פעם החליפו לנו עמדות, כל פעם ירינו. קשה לי לספר בפרוטרוט על כל מהלכי הקרבות הקטנים האלה שעליהם ירינו, אני רק יכול להגיד שהסוללה השנייה למשל, שהייתה לידינו, ירתה גם כל כך הרבה, גם אנחנו ירינו המון, שבעצם כעבור שבוע נגמרה התחמושת של ה-175 מילימטר. הרי זו הייתה אספקה אמריקאית. וכל הימחים של התחמושת, נגמרה התחמושת 175 מילימטר. מה עשו? החליפו את הקנים של הסוללה השנייה לידינו ל-203 מילימטר. מרומח הפכו אותם לקרדום, כך זה נקרא הכינוי. קרדום זה תותחי 203. רק באו אנשי טעס, הוציאו את הקנה של ה-175, החליפו אותו לקנה של 203. מה הבעיה ב-203? יורה יופי, גם הפגזים יותר גדולים, אבל הטווח מתקצר מ-32.5 קילומטר ל-17 קילומטר. זה אומר שאתה צריך להתקדם יותר קדימה לכיוון האויב כדי לחסות טווחים, ואכן הסוללה השכנה לנו, או אחותנו, הסוללה ב', התקדמה יותר וספגה אש
נגד סוללה, והיו לה גם הרוגים. כמו שאני מתאר, קיבלנו משימות ועברנו כל הזמן אוגדות וחטיבות. אני לא, לכן שאתה שואל אותי על חטיבה כזו או חטיבה אחרת, אני יודע שעברנו לאוגדה של קלמן מגן ועברנו לאוגדה של ברן. את התעלה חצינו עם האוגדה של ברן. חצינו אותה לכיוון מערב של התעלה, לכיוון פעיד. עוד לפני כן אבל רק יסופר שב-22 לחודש, אחרי שהייתה כבר צליחה ואחרי שכוחותינו היו ממערב לתעלה, ב-22 לחודש לאוקטובר הופעל בנדיגו. מה זה נקרא הופעל בנדיגו? סוף סוף החליטו להפעיל. אם אתה שואל אותי למה ביום הזה, אני לא יודע. אני לפי מה שאני מבין ב-22 עמדה להיכנס הפסקת אש שלא קוימה על ידי ישראל. משום מה, למה אני לא יודע, אבל ב-22 באוקטובר ירינו בנדיגו. זה אומר שהיה לי מכשיר... בנדיגו לא על סוללות על יד התעלה, על הסוללות רחוקות יותר. נכון, התעלה, בדיוק. כבר שלטנו שם. בדיוק, כן. ירינו על סוללות רחוקות יותר. עכשיו, היה לי מכשיר 660, ממקוף 660, אני רואה את הסקיוקים, הוא מדבר אליי הנווט של הסקיוק, ויש לו מין לוח צפון דרום כזה, אני מתרגם את הצפון דרום לאזימוטים על הלוח ארטילריה שלי, וכך הוא מזהה את הפגיעות ונותן לי תיקונים, הוא מתקן אותי. אנחנו מנהלים דו שיח, הוא נוסע צפון דרום כל הזמן, הטייס, לוקח את הסקיוק צפון דרום, אגב היו שני סקיוקים, ובמהלך הטיווח, והאש לתכלית גם, אומר פתאום הענבת, עולים אליי טילים, ובמו עיניי אני רואה את הטילים עולים לכיוון המטוסים, ואני רואה שהם גם פוגעים בהם, שני המטוסים נפגעו, הסקיוקים, הטייסים והנבטים צנחו, ראיתי ג'יפים מסיירות כנראה שרצים אליהם ומחלצים אותם, אין לי מושג מה עלה בגורלם, אבל בזה הסתיים מבחינתנו הבנדיגו. רגע, אבל אם המטוסים נפלו אז הפסקתם את הירי. הפסקנו את הירי, זה מה שאני אומר. זאת אומרת שבנדיגו למעשה רצו להפעיל אותו אבל לא הצליחו להפעיל כי המטוסים נפלו. לפי מה שאני יודע, ירו באיזה 3 או 4 סוללות של טילי נ"מ, לא רק אנחנו. אני אמרתי, בנדיגו זה לא רק הגדוד 329, אלא השתתפו עוד יחידות. בסך הכל נדמה לי 3-4 סוללות טילים נפגעו. בזה נגמר סיפור בנדיגו. אנחנו חצינו את התעלה מערבית לפעיד, פעיד... תגיד לי, זו... אבל אתה בתור קצין בארטילריה, ואחרי המלחמה היו לכם כל מיני דיונים, הפקות לקחים, מה ההסבר שביום האחרון למלחמה, לפני, בהפסקת האש הראשונה לפחות, פתאום עושים את הבנדיגו, שזה צריך להיות ביום הראשון למלחמה? איך הסבירו את זה? לא היה, הנושא הזה לא עלה במפגשים ביניכם? לא. אף אחד לא תחקר, אף אחד לא שאל, אף אחד לא סיפר, ואין לי מושג למה דווקא ב-22 לאוקטובר הופעלה בנדיגו. אני רק יודע שהיינו כבר... צריך לשאול את מזרחי, אמנם הוא לא היה אז בכיר, אבל לימים הוא היה. לפי דברי מזרחי, הרי הוא היה כאילו המתכנן של בנדיגו. אבל כן, גם שלחתי לך מספר טלפון של בחור בשם בני. ארבל. ארבל שעשה מחקר על הבנדיגו, אתה יכול לשאול אותו, אני לא... קודם כל אתה קראת, אני עוד לא קראתי, קראת את המחקר הזה. קראתי, כן, קראתי, אבל אני לא... הוא נתן הסבר? אני לא בטוח שיש שם הסבר. אני לא זכור לי שיש שם הסבר, אבל דבר איתו, הכי טוב. בסדר, בסדר. בכל אופן, אנחנו
עברנו, חצינו את התעלה על הקשרים, התמקמנו מערבית לפעיד, עדיין היו טפטופי ירי, אני אומר כבר לא היו קרבות מסיביים, עדיין היה סיפור של העיר סואץ ועתקה שהסתייעו באש שלנו גם לחילוץ וגם לפגיעה במטרות כאלה ואחרות של המצרים, ונדמה לי שב-24 לאוקטובר כבר הוכרזה הפסקת אש. אתם יותר... השתתפתם באיזושהי צורה בקרב על העיר סואץ? אז אני אומר, רק מהעניין של החילוץ, של החיילים שיצאו... אז מה עשיתם, איך עזרתם לחילוץ? בקשנו לראות על איזה שהן מטרות בעיר סואץ, ואכן ירינו. אין לי מושג על מה ירינו בדיוק, אני לא זוכר מה תרמנו בחילוץ. כן. אף אחד לא בא וסיפר לנו, עשיתם כך, תרמתם כך. אבל יריתם לתוך העיר. ירינו לתוך העיר, כן. כל העניין הוא בפ... ש... אני לא יודע אם לתוך העיר או בפעתי העיר, עד כמה שאני זוכר, אבל ירינו לחילוץ. כל העניין הוא שהירי לחילוץ במקרה הספציפי הזה, שהכוחות מורבבים אחד עם השני, זה אולי פגיעה במצרים, אבל גם פגיעה בכוחותינו. לא יודע לענות לך במקרה הזה, מה, על מה ירינו ומה היו התוצאות, לא קיבלנו פידבק. בכל אופן... אתה במקרה בשלום הגליל היית בסולטן יעקב ובכל הפרשה של... לא, אז... העמוד, איך זה נקרא, שהובילו את הגדוד שנתקע שם בין, בתוך שביל אש. שם היית במקרה? אני יכול להגיד לך שלא שם, אבל אני בכל זאת הייתי רוצה עכשיו לעבור לשלום הגליל. אוקיי, אז בוא נעשה הפסקה. בסדר. של דקה אחת. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.